שלום לכולם. היום אדיר יעשה לנו כמה טריקים. טוב, בואו נתחיל. אדיר, מה אתה רוצה להראות לנו? אולי את כוח הטיימרות שלך? כנס בקיר. 3, 2, 1, כנס! וזה היה תרגיל הטיימר של אדיר. טוב, הוא יחזור טוב. 3, 2, 1, הנה אדיר. טוב, יאללה, קום, יא מכוער. אדיר, תרחק. אולי... לא! אולי תעשה לנו איזה קסם עם סיגריה? אוקיי, אחר כך עם הסיגריה. 3, 2, 1, והוא העלים את זה. אדיר, תחזיר את זה. 3, 2, 1, איך החזרת? טוב, אולי תחדור לאדמה? 2. לא צריך. תביח, רד. אתה תחדור עכשיו לתוך האדמה. רד כבר! שים את הראש שלך. 3, 2, 1, והוא נעלם. מיסטרי, אוקיי? 3, 2, 1. יאללה, קום, יא מכוער. טוב, זה מה שהיה לנו להיום. טוב, עכשיו שנינו נעלם. בוא. 3, 2, 1. ביי.